אני רואה את עצמי מחויב לחברה צודקת, לחברה חזקה. אני מחויב לפתרון מדיני ולא להנצחת הסכסוך, לתת תקווה ולא רק מלחמה. אני מחויב לתהליך שיביא אותנו למדינה מתקדמת, לחברה חזקה וצודקת. אני חושב שאין מדינה ואין ציונות בלי התיישבות, אין התיישבות בלי מושבים וקיבוצים, ואין חקלאות בלי חקלאים. איתן ברושי,